רוצה שנגעו? בחוב? בפעם הראשונה מעמד הביניים מדבר בלי להתבייש. אין ביצים, אין גבינות, אין ירקות, אין כלום. נחשפים באומץ רב ובכנות יוצאת דופן. לא מבין איפה הפוטרים, מה הפסמות הסדר? מעמד הביניים פותח את הדלת. ופותח את הלב. בממצע אני בוכה. משהו צריך להשתנות עכשיו. זה בטוח. בקיץ הזה נתחיל בשינוי. אנחנו נלך עם התהליך הזה עד הסוף. מקסימום, זה יצליח. בוא נתחיל לעבוד. משפחה חורגת בעונה חדשה.